ויברכם ביום ההוא לאמור, בחי יברך ישראל לאמור, ישמחה אלוקים כאפרים וכמנשה. פסוק שכולם מכירים, הרבה אומרים את זה בליל שבת, אבל יש פה כמה דברים שצריכים ביאור וליבון כדרכה של תורה. התרגום מנתן בן עוזיאל פה אומר, מתי מברכים? בעצם יעקב הבינו, אני לא יודע, זה לא ציווי, זה לא איזה מצווה, זה לא איזה חובה. רק יעקב הבינו אומר לנו שיברכו, בכלל ישראל יברכו, יהיה שמחה אלוקים כאפרים וכמנשה. מה נאמר, שהוא דיבר על הברכה של ליל שבת? אני לא בדקתי את זה, אבל למיטב ידיעתי אין לזה כל כך מקור קדום וכל כך מקור נאמן לברכה הזאת. בוודאי שאף אחד לא מביא את המקור לברכה מדברי יעקב אבינו. לא מצאתי מישהו שאמר שיעקב אבינו נתן לנו הוראה לברך בליל שבת. לא. אז מתי כן? מתי מברכים? ברכה יברך ישראל. ישמחה אלוקים כאפרים וכמנשה. מתי? מתי יברך ישראל? אם לא בליל שבת. מתי כן? מתי עוד אנחנו צריכים לומר, או ראוי שנאמר, או שהברכה היא ברכה מסוגלת. אז אומר לנו פה התרגום יוינוסן בן עוזיאל, מאוד דבר מאוד מעניין, ומביאים את זה הרבה. אומר התרגום בן עוזיאל ככה, יברכון בית ישראל יתיינוקה ביומא דמהולתא, למימר ישבינך השם כאפרים וכמנשה. ביום הברית. ביום הברית מילה, אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, אז מברכים את הקטן, ישמחה אלוקים כאפרים וכמנשה. לא מצאתי שום מקור, שום מנהג, בשום עידה, שנוהגים לברך את התינוק ביום הברית, ישמחה אלוקים כאפרים וכמנשה. יש עדות שבאים הכהנים, שנמצאים בברית ומברכים, יברך השם וישמריך. לא ראיתי מקור לזה. אז יש כאן רבי יוסף בן עוזיאל שאומר שצריך לברך את שמחו אלוהים, אלוהיקים כאפרים וכמנשה. דבר חדש. אז ראיתי שמביאים בשם, בלקח טוב, מביאים עוד ועוד אחרונים מביאים את זה, שיש כנראה פזמון, שוב פעם, גם לא מצאתי מקורו ולא מצאתי מי שאומר את זה, אבל נוסח הפזמון, נוסח הברכה, זה יחי הילד לאביו ולאמו, ויהי אח לשיבה וגם לשמונה. אז הם מסבירים מה זה, ויהי אח לשיבה וגם לשמונה. ביום השביעי של ימי המילואים, הקריב נשיא אפרים, וביום השמיני הקריב נשיא מנשה. אז יהי אח לשיבה וגם לשמונה, זה הרמז שאנחנו מברכים את התינוק שיהיה כאפרים וכמנשה. טוב, אני חיפשתי, יש אצלי בבית פזמונים לברית מילה, לא מצאתי שם את הפזמון הזה, ניסיתי לחפש, כנראה שהיה כזה פזמון, אבל שוב פעם, מה המקור? איפה אומרים את זה? סתם צריך להבין, לכאורה, יש מקום פה להבין, ישמחה אלוקים כאפרים וכמנשה. כתוב, חייב אדם לומר, מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי? למה לא ישמחה אלוקים כאברהם, יצחק ויעקב? למה כאפרים וכמנשה? ואם כבר כאפרים וכמנשה, אז לפי הסיכלת ידיו, אנחנו מבינים שאפרים היה יגדל ממנו ממנשה. אז למה לא? ישמחה אלוקים כאפרים. למה צריך להכניס פה את מנשה לתמונה? אפרים הוא הגדול שבין השתיים. נברך ישמחה אלוקים כאפרים. למה כמנשה? הנציב פה אומר דבר מאוד מעניין, ואולי נרחיב את הדברים ונוציא מזה דברים שיכולים ככה לתת לנו קצת
חומר למחשבה. הנציב פה אומר, הוא שואל, מוסיף עוד שאלה. מגיע יוסף עם שתי בניו, מנשה ואפרים. הוא שם את מנשה ליד ימינו של יעקב, ואת אפרים ליד שמאל. יעקב הולך ומסכל את ידיו. כולם מכירים את התמונה שיעקב מסכל את ידיו. נשאל את השאלה, שואל הנציב, למה הוא לא? שיהפוך אותם. הוא יגיד ליוסף, יוסף בני היקר, תשים את אפרים, הרי הוא אומר, זה לא שהוא עשה את זה בצורה נסתרת, כדי שלא ישימו לב, שלא יפגעו בהם, הוא אומר לו, וימען אבי, ויאמר, בני ידעתי, ידעתי, בני ידעתי, גם הוא ילאה, וגם הוא יגדל, אולם אחיו הקטון, הוא אומר את זה בפניהם. אז במקום לסובב את הידיים שלו, הוא כבר היה יהודי לא צעיר, בין 147, שיגיד לו, תהפוך את הסדר. ככה שואל הנציב. אומר הנציב, דבר מאוד מעניין. הוא מוסיף עוד נקודה, עוד נקודת שאלה. כן? הוא שם את יד ימינו על אפרים, ואז הוא אומר, ויברכם ביום העולם אור, ואז מסיים הפסוק, וישם את אפרים לפני מנשה. לא רק שהוא סיכל את ידיו, בסוף הברכה, וישם את, מה זה וישם את אפרים לפני מנשה? אומרים כאן הרבה מהפרשנים, שהוא שם, הוא תמיד לכל דבר, אפרים קודם למנשה. כמו שראינו, בקורבנות המילואים, קודם כל אפרים, ואחר כך מנשה, ועוד בכמה וכמה דברים. אבל הנציב מביא מקומות שבהם מנשה לפני אפרים, ומקומות שבהם אפרים לפני מנשה. אומר הנציב, דבר מעניין מאוד, אומר ככה, אפרים היה גדול בתורה, תלמיד חוכם, שקוע בלימוד, ומנשה היה גדול בהליכות העולם. הוא היה איש עסקים, הוא ניהל את כנראה את העסקים של אבא שלו, של יוסף, וזו הייתה החלוקה ביניהם. החלוקה ביניהם הייתה שיוסף, שאפרים היה לומד תורה, ומנשה היה עסוק בענייני המעשה. אומר, יוסף בא ושם את אפרים בשמאל ואת מנשה בימין, אומר לו יעקב ככה, אני רוצה מצוין שיעמדו פה. אומר הנציב, הרגליים הם תמיד הסימן, הרגל משרתת את הגוף, הרגל מובילה את הגוף לאיפה שהוא צריך, הידיים משמשות את הראש, את החלק הרוחני של האדם. אומר לו יעקב אבינו, טוב שיעמדו איפה שיעמדו, שהרגליים שלהם, באמת טוב שמנשה יהיה בצד ימין. מנשה צריך להיות בצד ימין, צריך להיות קודם בענייני העולם. אבל בעניינים רוחניים, שזה נוגע לידיים, שמה מנשה צריך להיות אחרי אפרים, ואפרים בימין. זאת אומרת, אומר לנו פה הנציב, שלאפרים ומנשה לכל אחד היה תפקיד אחר, וככה הוא ממש מסדר בכל המקומות בתנך. שמופיע מנשה לפני אפרים, הוא אומר, זה נוגע לענייני העולם הזה. וכשמגיעים לדברים רוחניים, אפרים לפני מנשה. היה חלוקת עבודה ביניהם, היה חלוקת תפקידים ביניהם, מדויקת. כל אחד לפי מעלתו. ולכן אומר הנציב, לכן הוא העמיד את אפרים בשמאל, כיוון שהרגליים, בחלק החומרי, בחלק שקשור לארץ, באמת אפרים בשמאל ומנשה בימין. אבל בחלקים שנוגעים לענייני הרוח, בהם אפרים קודם. כך אומר לנו נציב, ואני רוצה להרחיב את העניין. הדבר המיוחד שהתייחדו בהם, אפרים ומנשה, שלא קדמו להם בדורות עולם, היה בנושא הזה. מהרגע שנברא העולם, מלחמות אחים. אדם הראשון, יש לו שתי בנים, קין והבל, מתחיל מלחמות אחים. על מה המלחמה? יש כמה וכמה דברים בחז"ל, נלחמו, כל אחד מרגיש שהשני עולה על המשבצת שלו, כל אחד מרגיש שהעולם הוא עולם שלו, הם רבו על העולם, מי שולט, מי אחראי, באיזה חלק בית המקדש ייבנה, מי אחראי, לא הייתה חלוקת תפקידים מוסכמת על שתיהם, ויצאו למלחמה. בדור הבא שאנחנו מכירים, ישמעאל ויצחק, שוב פעם, ישמעאל אומר, אני אמור לורשת אברהם, אני הבכור, אני גדול ממך, אני מלתי בגיל 13, אני חשוב יותר ממך, אני צריך לרשת אברהם. ויצחק, מהצד השני, יורש את, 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 את אברהם. שוב פעם מלחמת אחים, על מה? האם
אדם עומד על מקומו, על תפקידו או לא. יעקב ועשיו בכלל, כולנו מזה כבר קרוב אלינו. המלחמה על הברכות, מי אמור לקבל את הברכות מיצחק? מי העיקר? ויכוח בין יצחק לרבקה, ובסופו של דבר, מלחמה בין יעקב לעשיו. הלאה, בדור הבא, יוסף והאחים, גם אותו ויכוח. יוסף אמור להיות מיוחד מבין אחיו, והם לא מקבלים את זה, ויש ביניהם מלחמת אחים. ככה זה כל הדורות עד שהגיעו אפרים מנשה. ברגע שמגיעים אפרים מנשה, פתאום פה העניין מסתדר. יש לנו את אפרים שהוא אחראי על ענייני הרוח, ויש לנו את מנשה שהוא אחראי על ענייני החומר, ויש חלוקה מסודרת. יכלו לריב הם יכלו. הנה אבא שלו יעקב הסבא מכבד את אפרים לפני מנשה. מנשה יכול להזדעק ולומר, מה זאת אומרת? אני הבכור, אני צריך להיות קודם בהכל. מה, למה אתה מקדים אותו? למה אתה שם אותו לפניי? אבל, וזה מה שמגלה לנו התורה, אפרים ומנשה, אומר לו, ישמחו אלוהים כאפרים וכמנשה. אפרים ומנשה הם ידעו אחד עם השני במתי מנשה קודם לאפרים, מתי אפרים קודם למנשה. כל אחד עומד על מכונו. זה הנקודה שהתייחדו בהם מנשה ואפרים יותר מכל הדורות הקודמים, וזה אומר הנציב, וזה מה שאנחנו מברכים תינוק כשהוא נולד. אנחנו מברכים אותו שאנחנו לא יודעים עדיין, הוא קטן, אנחנו לא יודעים מה הייעוד שלו, מה התפקיד שלו, האם הוא דומה לאפרים או דומה למנשה. אנחנו אומרים לו דבר אחד, שאת התפקיד שלך תבצע. התפקיד שלך, אם זה אפרים, זה אפרים, אם זה מנשה, זה מנשה. מה שאתה צריך לעשות, הייעוד שלשמו באת על העולם, אותו תקיים. איפה אנחנו מברכים את זה? כאן אני חוזר לשאלה הראשונה. אז אני עניין את כל השאלות, מה זה, למה דווקא אפרים הוא מנשה? למה לא סתם, ישמחה אלוקים כאפרים? כי אנחנו רוצים לבטא בברכה שלנו שהילד הזה יגדל לפי הטבעו, לפי התכונות שלו, לפי הייעוד שלו. אבל איפה זה בא לי, מתי אנחנו אומרים את זה? אז שמעתי, את זה שמעתי, מורי ורבי, המשגיח בברום סלומון, והוא אמר כך. זה אני חושב בכל העדות מקובל. זה הקטן גדול יהיה. כשם שנכנס לברית, כן ניכנס לתורה, לחופה ולמעשים טובים. זה שואל מקובל בכל המקומות. זה הקטן גדול יהיה. אני שואל אתכם שאלה, מה ברכה פה? ברור שהוא יהיה גדול, באופן טבעי, קטן שנולד, הוא גודל. תרצה או לא תרצה, הגוף שלו גודל, הוא גודל. מה צריך? ברכה מיוחדת, זה הקטן גדול יהיה. כשם, ומה? שוב פעם השאלה, כשם שנכנס לברית, כן ניכנס, נברך אותו, שייכנס לתורה, לחופה, למעשים טובים. מה זה כשם שנכנס? מה זה כשם? שייכנס לתורה, לחופה, למעשים טובים, נברך אותו ביום הברית, שייכנס לתורה, לחופה. כשם, אנחנו רוצים באותה צורה, באותו אופן, באותה צורה שהוא נכנס לברית, כך הוא ייכנס לתורה, לחופה, למעשים טובים. מה מיוחד בכניסה לברית? אז קודם כל, מה זה קטן ומה זה גדול? ידוע, קטן, גדול הצמוך על שולחן אביו, קטן. כלומר, גדול, כאשר הוא אוכל משולחן אביו, אז הוא עדיין יש לו דין קטן, להרבה דינים. את המאור הגדול לממשלת היום, ואת המאור הקטן לממשלת הלילה. למה השמש נקרא המאור הגדול, והירח המאור הקטן? אז חז"ל מלמדים אותנו, שהלבנה באה לקדוש ברוך הוא ואמרה לו, לא יכול להיות ששתי מלאכים משתמשים בכתר אחד. אמר לה הקדוש ברוך הוא, טוב, היא אמרה לו, לא יכול להיות שאני והשמש, אנחנו שתינו באותה עוצמה. אמר הקדוש ברוך הוא, בסדר גמור, כיוון שאת פתחת, אני אמעט אותך. אני אמעט אותך, ואת אמעטי את עצמך, לכי ואמעטי עצמך. כשאת השאלה, מה היה לפני שהלבנה אמרה את זה? היה אותו תאורה בדיוק, ביום היה רק אור צהוב, ובלילה היה אור לבן. מה היה? מה ההבדל בין היום? זה כשהם שתיהם היו המאורות הגדולים. מה זאת אומרת, הוא נמיית? מה היה לפני ומה היה אחרי? הלילה לא אמור להיות חשוך, הלילה אמור להיות לילה כיום יאיר. התשובה לזה, ידועה מפורסמת, שהמאור הגדול, השמש, הוא מקור אור. הוא מאיר, השמש מאירה. הירח היא לא מקור אור, היא מחזירת אור.
היא מקבלת את האור שלה מהשמש, וככה, לפי המיקום שלה, מתמעט האור שלה, או מתרבה האור שלה, הכל תלוי בשמש. היה אמור להיות חושך בלילה, לפני שהלבנה מייתה את עצמה, אבל בהתחלה הלבנה הייתה מקור אור. היא עצמה הייתה מהירה. היא הייתה, איזה צבע היה האור שלה? לא יודע, אבל היא הייתה עצמה מהירה. היא באה לקדוש ברוך הוא ואמר לו, לא יכול להיות ששתינו מקור אור. אמר, בסדר. אז לא ילך מקור אור. את תהיי מחזירת אור. את תהיי מוארת מהשמש. זאת אומרת, המאור הקטן, למה הוא נקרא קטן? כי הוא מחזיר אור, הוא מקבל אור. כל מה שיש לו, הוא מקבל מאחרים. גדול, המאור הגדול, מה זה? שהוא משפיע אור, הוא מוציא מעצמו את האור. אומרים, זה הקטן גדול יהיה. קטן, אחד הדברים המבדילים בין קטן לגדול, זה שקטן הוא מקבל. ילד שנולד, מהרגע הראשון, הוא הכל ניזון מההורים שלו, אוכל, הכל, בגדים, הכל, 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 הוא מקבל מההורים שלו. הוא כל כולו סמוך על שולחנם. זה קטן. אז קודם כל צריך לברך אותו. זה הקטן גדול יהיה. דבר, קודם כל שיהיה לו תפקיד. שיהיה לו תפקיד, שהוא יהיה משפיע, שהוא יהיה אור עצמי, שהוא לא יהיה רק מחזירו, שהוא לא יהיה רק מקבל, שהוא יהיה נויסן, שהוא יהפוך להיות אדם בעל תפקיד. כשם שנכנס הבריץ, כן, ניכונס לתוירו לחופו למעשים טובים. ידוע, זה פורסם בשם החתם סופר, שאדם שנכנס לברית, אז הנקודה המרכזית הוא זה מצווה מאוד גדולה, ברית מילה, זה מצווה מאוד גדולה שמי שעובר עליה, עובר על קריטות. מצווה תעשה אחת הגדולות, ג' בריתות נחרטו על הברית. מצווה מאוד גדולה, ומקיימים אותה, זה דבר מאוד משונה, מקיימים אותה על ילד לפני שיש לו בחירה, לפני שהוא מבין מה עושים איתו, לא, היה בחורה, היה כדאי להמתין עם זה. גיל 13, אולי יותר מאוחר, שהוא יבין את משמעות המצווה הזאת. המצווה שמקיימים אותה על כורחו בלא שום התערבות מצידו. התשובה לזה היא, שדווקא לגודל חשיבותה של המצווה, אנחנו רוצים שהמצווה הזאת תהיה מזוקקת מאוד, נקייה מכל כוונה אחרת. הילד סמוך על שולחן הוריו. הוא יודע שההורים שלו עושים מה שטוב לו. הכוונה שלו היא כוונה נקייה שאין כמוה. אומר החסיד סופר, כשם שנכנס לברית, באותה כוונה נקייה, הוא לא יודע, הוא בוכה, זה כואב, אבל הוא יודע שעושים מה שטוב לו. הוא מרוצה מהמצווה הזאת בצורה מושלמת. ככה אנחנו מתפללים, מאחלים לו, שיקונס לתוירו, לחופו למעשים טובים, באותו דעת שלמה, באותו נקיות דעת, שיש לו בברית, ככה, לכל שלבי החיים שלו, תוירו, חופו ומעשים טובים, שהוא ייכנס באותו נקיות. אני חושב שבזה מקיימים את בך יברך ישראל, היא שמחה אלוקים כאפריים וכי מנשה. כשאנחנו מברכים, כשם שנכנס לברית, כן ניכנס לתורה לחופן ומעשים טובים, אנחנו באים לומר, אנחנו רוצים להעמיד את הילד הזה שיעמוד בתפקיד שלו בצורה מושלמת ומלאה, את הייעוד שלו, כמו שהיום לברית הזאת הוא נכנס בצורה מושלמת, ככה הוא יקיים את הייעוד שלו בתורה, בחופה ובמעשים טובים. כמו שאנחנו, זה בעצם התחליף של הברכה של שמחו אלוהים כאפריים וכי מנשה. כשאנחנו מברכים משמחו אלוהים כאפריים וכי מנשה, שאנחנו מברכים, תשים, שהקדוש ברוך הוא ישים אותך על התפקיד שלך, שלא תדרוך על תפקיד של מישהו אחר. אפריים לפי התפקיד שלו, מנשה לפי התפקיד שלו, כל אחד לפי התפקיד שלו. זה מה שלכאורה אפשר לבאר את דברי התרגום יונתן בן עוזיאל, ולומר שכאן אנחנו מקיימים את זה. כמובן שהדברים האלה הם דברים חשובים מאוד, כי באמת לכל אחד יש תפקיד שלו. אחת השאלות שיש כאלה שאומרים, פעם פגשתי אחד, אומר לי, אתם החרדים, כולכם נראים אותו דבר, שחור, לבן, אותו דבר. אין שום הבדל ביניכם. ומה השאלה? השאלה היא שאלה אמיתית. יש פה שאלה אמיתית. אנחנו עושים אותו דבר. אנחנו קמים בבוקר, עכשיו אני לא מדבר על כולם אותו דבר. גם אתה עושה אותו דבר. שחרית אותו שחרית, מנחה אותו מנחה, ערבית אותו ערבית, אותו תורה אותו. איפה בא לידי ביטוי השוני בינך לבין חברך? לכאורה אנחנו אותו דבר, אנחנו באמת אותו דבר. התשובה היא שלכל אחד יש את התפקיד שלו. והתפקיד של כל אחד הוא לא משתנה האם אתה
דיין או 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 אב בית דין או ראש ישיבה או או משהו אחר. לא, לא פה מתבטא השונות בינך לבין חברך. השונות היא משהו הרבה יותר מוקדם. ברגע שפתחת את הסידור, וזה השוני גם בין שחיס, מנחה, מעריב, כל רגע ביום הוא שונה. איך אתה מתמודד עם זה? איך אתה קורא את הסידור? איך אתה מכוון, מודה אני לפניך? איך בכל פרט ופרט ביום? איך אתה עושה אותו? פה בא לידי ביטוי השינוי, השוני בינך לבין חברך. יש לך, כל אחד יש לו את התפקיד שלו, את המסלול שלו, וצריך לדעת שמי שדורך על מסלול לא, אז צריך, כל המסלול שלו הוא מסלול לא נכון. כל אחד יש את המסלול המיוחד לו. ולכן, כמובן, שכשנמצאים בחבורה אחת, בישיבה, אז הרבה פעמים יכול לבוא לידי ביטוי הרצון של כל אחד לקבל, להיות במקום מסוים. יש מעמדות, אבל צריך לדעת, אין כשם שפרצופיהם שונים, דעותיהם שונים. אם תיקחו בן אדם ותשאלו אותו, אם היה בן אדם אחד נולד על הירח, לבד בעולם, ותגידו לו שיש באיזשהו מקום, אני לא יודע כמה, 7, 8, 9 מיליארד אנשים ששונים אחד מהשני. הוא יגיד, זה לא יכול להיות. הוא יגיד, טוב, אולי יכול להיות עם אחד האוזן שלו בראש ואחד האוזן שלו ברגליים, ולא, כולם בדיוק בצורה שלך, עיניים, אף, אוזניים, בדיוק אותו, אבל פרצופים שונים, פשוט שונים לחלוטין. יגיד, זה לא יכול להיות. אנחנו חיים בעולם, אנחנו רואים, ישים שפרצופים שונים, אחד, לא היה אף פעם מששת ימי בראשית, אינני יודע כמה מיליארדים היו פה מששת ימי בראשית ועד היום, לא היה בן אדם כמוך. לא היה בן אדם כמוך, אתה בן אדם עם צורה מאוד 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 מיוחדת, מאוד מסוימת, איך זה יכול להיות? התשובה היא כי באמת לכל אחד יש את התפקיד ואת הייעוד שלו, וכל אחד צריך לדעת שלא יכול, לא יכול לגעת מישהו בתפקיד שלו, ופשוט, כשבן אדם עושה מה שהוא עושה, כיוון שככה הוא מרגיש שהוא צריך לעשות, ולא כי ככה הוא רוצה להיות דומה לזה, או להיות על המקום של זה, או להתחרות עם זה, זה התפקיד שלו.